מצדיעים לכם, זקוקים לכם ואוהבים אותם. ברוך השם, אתם עושים עבודת קודש. כל כוחות מד"א בנתב"ג, כאן מד"א אחד. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, כל הכבוד. בקור רוח מצמרר כשברקע קולות הנפץ, כשהם חשופים לירי מרצועת עזה, הפרמדיקים של מד"א ממהרים למקום, מבצעים ניתוח שדה מורכב ומסובך בניסיון נואש להציל את חייו של חנין. הנה כאן הפרמדיקים והחיילים מעבירים אותו לניידת טיפול נמרץ שהוזעקה למקום ופינתה אותו לבית החולים ברזילי. האירוע הזה למעשה תופס אותנו כשאנחנו מגיעים למעבר, ותוך כדי ההגעה שלנו למעבר אנחנו נאלצים להתמודד עם פצצות מרגמה שנורות אלינו מכל עבר. קיבלנו החלטה לשנות את צליל הסירנה והורדנו אותו לצליל שונה בתכלית מהצליל הרגיל שאנחנו בדרך כלל משמיעים. תשאירו נכון צליל באלעד. אתה מצליח לראות מה קורה שם? בסדר גמור, תודה, אנחנו בדרך. אנחנו ממשיכים בסריקה בתוך המבנה, ייתכן ויש נפגעים נוספים. זו אחדות מופלאה, מפליאה, אחדות של מתנדבים. מגן דוד אדום וכל שאר הארגונים. להכיל כאן הכי תמונת פרסי פצוע ענות לתומת שאני אפנה, תירה פגיעה יתירה. יש פה ברחוב מספר נפגעי חרדה בגלל האירוע הזה, אבל כולם טופלו והכל בסדר כרגע. אני רוצה להביע הערכה גדולה בשמי, בשם כל שוטרי משטרת ישראל. אנחנו ערוכים לטפל בארבע זירות בו זמנית. מגן דוד אדום ערוך, מוכן ומסודר. שלושה אנשים נפגעים באורח בינוני עד קשה ומפונים על ידי צוותים של מגן דוד אדום לבית חולים ברזילי. כבר שבועיים שהילדים של רבית פרמדיקית במד"א אצל סבתא בצפון. יש פה את זוהר, בת 11.5. זה אני. כמה זמן לא ראית אותם? כמעט שבועיים. צוותים של מגן דוד אדום עכשיו מוזנקים למקום. הדיווח הראשוני הוא על פגיעה ישירה. תודה רבה רבה על כל המשלוחים והתרומות. קצה מגן דוד אדום עושים, כפי שאמרת, בכל רחבי הארץ בכוננות ידית ומלאה. כל צוותי מגן דוד אדום למעשה עושים עבודה באמת מוטיבציה גבוהה, עם מורל גבוה. תודה רבה על כל המקצועיות, אבל הרבה הרבה תודה על הלב הגדול. שירין לוי בן ה-16 פקח את עיניו, הוא ביקש רק דבר אחד, לפגוש את הפרמדיקים שטיפלו בו בשטח, וכך הצילו את חייו. תודה שהצלתם אותי. יש לי פעול חופש! בוא! כמה דקות לפני השעה 18:00 בערב, שעה בלבד לפני הפסקת האש.
פצצת מרגמה נוחתת במרכז הקיבוץ, 7 נפגעים, בעיקר מרסיסים, בהם הרוג אחד ושני פצועים קשה. עדי התפוצצויות נשמעו פה בקרבת מקום, ותחת סכנת חיים פשוט היה צריך לתפקד, לטפל בנפגעים, לייצב אותם ולטיס אותם מהמקום. פצמ"ר נפל 3 מטר מהם. הרבש"ץ זאב עציון כבר אינו בין החיים. שתי מערכות במדינת ישראל שהעם בישראל רואה אותם כצבא, זה צבא הגנה לישראל וזה מגן דגלן. תודה רבה לכם בשם כל עם ישראל. מגן דוד אדום, מספר 1 בהצלת חיים.